היי hey, חברים, אני רוצה לדבר איתכם היום על עודף משקל, בעיה בריאותית שמחצית מהציבור הישראלי מעל גיל 20 מתמודד איתה, ויש נתונים שמלמדים שבכל זמן נתון חמישית מהציבור הישראלי נמצא באיזשהו תהליך של דיאטה. זה טוב, זה אומר שיש הרבה אנשים שרוצים לשמור על משקל תקין. ואני רוצה לספר לכם את דעתי הכנה על דיאטות. דיאטות הן הכישלון המוצלח ביותר של המאה ה-20. והמאה ה-20 הסתיימה. אז אם אתם רואים את הסרטון הזה, אני רוצה לתת לכם מתנה. אני רוצה להציע לשאול שאלה שונה. במקום איזה דיאטה עובדת, אני מציע לשאול איזה אוכלוסיות בעולם לא סובלות בכלל מעודף משקל, ואיך אנחנו יכולים לחיות את אורח החיים שלהם כדי לשמור על משקל תקין. אנחנו יודעים היום שתושבי הכפרים בחלק ממדינות אגן הים התיכון, מדינות כמו קפריסין ויוון, ספרד ואיטליה, בכפרים, הם מהאוכלוסיות הבריאות ביותר בעולם. הם לא יודעים מה זה עודף משקל, הם לא יודעים מה זה דמנציה, ויש שם אחוזים מאוד מאוד נמוכים של תחלואה לבבית ושל מחלת הסרטן. מי שרוצה לקרוא יותר על האנשים הבריאים ביותר בעולם, יכול לעשות זאת בספר שנקרא אזורים כחולים של דן ביודנר. בואו נחזור לנושא. אז אנחנו מדברים על אורחות חיים ולא על דיאטה. שוב, אורחות חיים, לא דיאטה. כלומר, משהו שאני עושה כל החיים, ולא רק בעונה אחת, כן? לפני הקיץ. ולא רק בשביל להוריד משקל, אלא כדי להיות בריא ולהימנע מתחלואה. והתזונה הזו של אותם תושבים נקראת תזונה ים תיכונית, או אורחות החיים של תזונה ים תיכונית. ומה היא כוללת? היא כוללת דגנים מלאים, קטניות, אגוזים, זרעים, שפע של פירות וירקות, דגים, יוגורט, מעט מאוד מזון מהחי. מלבד המתנה שמקבלים של לרדת באופן הדרגתי מתון ובטוח במשקל כשעושים את אורחות החיים האלה, גם מפחיתים את הסיכון לתחלואת לב ולמחלת הסרטן. כלומר, הירידה במשקל היא בונוס. אז אם התנסיתם בתזונה ים תיכונית וחוויתם את הירידה במשקל מבלי להתאמץ, אני מחכה בהתרגשות לתגובות שלכם כאן למטה בערוץ. חברים, כמו תמיד, תזונה היא תרופה, ולכן עדיף שהיא תהיה מחויתת באופן אישי לצרכים הרפואיים של כל אדם. אם הרגשתם שקיבלתם ערך מצפייה בסרטון הזה, כדאי להירשם לערוץ ולשתף חברים. נתראה בסרטון הבא. ביי.